שלום, אני משה בר, מייסד אתר הגורים. בסרטון הזה אנחנו נלמד איך לפתור משוואה ריבועית בדרך קלה שתעקוף לנו את הצורך בשימוש בנוסחת השורשים על ידי פירוק טרינום. בנוסף לסרטון הזה מופיעים באתר מספר תרגילים עם פתרון בווידאו לכל תרגיל שבהם אתם תוכלו לתרגל את פירוק הטרינום, לשלוט בו, דבר שמאוד מאוד יעזור לכם כשאתם ניגשים לפתור תרגילים בנושא של משוואה ריבועית. יאללה, אז בואו נתחיל. בסרטון הזה אנחנו נלמד איך אנחנו פותרים משוואה ריבועית בעזרת פירוק טרינום במקום להשתמש בנוסחת השורשים שראינו בסרטון הקודם. אנחנו נתייחס פה רק למשוואות ריבועיות שהמקדם של x בריבוע הוא 1, כלומר ה-a שווה 1. אם ה-a, המקדם של x בריבוע, שונה מ-1, או מינוס 1, או כל מספר אחר, זה שיטה אחרת, דומה, אבל לא אותו דבר. נתייחס את זה בסרטון נפרד. אז אנחנו מקבלים פה משוואה ריבועית, רגילה, כמו שראינו בסרטון הקודם, אבל אנחנו תמיד נראה פה רק דוגמאות ש-a שווה 1, והשאר מספרים כלשהם, b ו-c. השיטה לפירוק טרינום אומרת דבר כזה. אנחנו צריכים לחפש שני מספרים, נגיד נקרא להם m1 או m2, שהסכום שלהם הוא b, הוא הערך של b, והמכפלה שלהם c. זה הסכום שלהם וזאת המכפלה. לאחר שמצאנו את המספרים הללו, אנחנו נכתוב את הטרינום בצורה שונה שתקל עלינו לפתור אותו. אנחנו נכתוב x ועוד ה-m1, המספר הראשון שמצאנו, כפול x ועוד המספר השני שמצאנו, זה יהיה שווה לטרינום. יהיה שווה למשוואה הריבועית המקורית. בהמשך אנחנו נראה גם דוגמה. אני רק מסביר את זה בצורה כללית, את השיטה, ועוד מעט זה יהיה לכם מאוד מאוד ברור. בשלב השלישי, אנחנו לוקחים את הטרינום שפירקנו אותו, את הביטוי לאחר פירוק הטרינום, ומשווים אותו לאפס. כי פתרון משוואה ריבועית תמיד משווים לאפס. אז x ועוד מספר אחד, מספר שמצאנו, כפול x ועוד המספר השני, המכפלה שלהם, פה יש כפל, שווה לאפס. עכשיו מה קורה פה? יש פה שתי ביטויים שהמכפלה שלהם אפס. ביטוי אחד וביטוי שני. מתי שני ביטויים, מכפלתם אפס? כאשר אחד מהם יהיה שווה אפס. או הביטוי הראשון או הביטוי השני. כלומר, או שזה שווה אפס, או שזה שווה 0, רק אז המכפלה תהיה 0. מה מאפס את הסוגריים השמאליים, את הביטוי הראשון? אם x יהיה שווה למינוס m1, זאת אומרת המספר הנגדי. אם יש לי פה מספר כלשהו, נגיד 3, מה צריך להיות x כדי לאפס את הסוגריים הראשונים? מינוס 3. ואם יש לי פה m1 הוא 10, מה שיאפס? ה-x1 הוא צריך להיות מינוס 10. זאת אומרת, הפתרון הראשון ל-x זה ה-x שמאפס את הסוגריים של הביטוי הראשון. זה x1. וה-x2 זה ה-x שמאפס את הסוגריים השניים. זאת אומרת, או שהראשון יהיה 0, או שהשני יהיה 0. לכן יש לנו פה שתי תוצאות, x1 ו-x2. והערה קטנה, במידה ולא מצאנו שתי מספרים כללו, שמכפלתם C וסכומם B, סימן שלא ניתן לפרק טרינום. ואז אנחנו נפתור את המשוואה הריבועית על ידי נוסחת השורשים. מצבים כאלה יקרו כאשר אין שורשים, אין תוצאות שלמות למשוואה הריבועית. נוסחת השורשים תמיד תעבוד. פירוק טרינום, אנחנו נשתמש בו רק כשיש פתרונות שלמים למשוואה הריבועית. בואו ניתן עכשיו דוגמה. נראה איך אנחנו משתמשים בפירוק טרינום לפתור את המשוואה
הריבועית הזאת. קודם כל, חילצנו פה את כל המקדמים, A הוא 1, B 5 ו-C 6. אנחנו נחפש שני מספרים שסכומם B, כלומר סכומם 5, ומכפלתם C, מכפלתם 6. שני המספרים האלה זה 2 ו-3. כי 2 כפול 3 זה המכפלה זה C, 6, ו-2 ועוד 3 זה 5. אז זה מה שהיה, התכוונו ל-M1 ו-M2. במקרה הזה זה 2 ו-3. נמשיך עם השלבים כפי שראינו קודם. אנחנו מפרקים את הטרינום ל-X ועוד המספר הראשון, כפול X ועוד המספר השני. משווים את זה ל-0, כי תמיד משוואה ריבועית אנחנו משווים ל-0. ואגב, אם אנחנו רוצים לוודא שהפירוק נכון, אם אנחנו נפתח את הסוגריים הללו, x כפול x זה x בריבוע, x כפול 3 זה 3x, 2 כפול x זה 2x, ביחד 5x, ו-2 כפול 3 זה 6. כלומר, פתיחת הסוגריים תביא אותנו חזרה לביטוי המקורי. זה סוג של בדיקה אם פירקנו את הטרינום נכון. אז אנחנו השווינו את הטרינום, את הפירוק של הטרינום, ל-0, ועכשיו מה זה אומר? או שהביטוי הזה הוא 0, או שהביטוי הזה הוא 0, כי רק מכפלה של ביטוי ב-0 תביא אותנו לתוצאה 0. אז אם אנחנו משווים את הביטוי הראשון ל-0, x ועוד 2 שווה 0, אז התוצאה זה x שווה מינוס 2. אז זה ה-x1, זה התוצאה הראשונה, הפתרון הראשון של המשוואה הריבועית. ואם נשווה את הביטוי השני ל-0, נקבל ש-x שווה מינוס 3. זה אומר שזו התוצאה השנייה, הפתרון השני של המשוואה הריבועית. בסרטון הקצר הזה למדנו כיצד לפתור משוואה ריבועית בעזרת פירוק טרינום במקום להשתמש בנוסחת השורשים. עכשיו אני ממליץ לכם להיכנס לאתר, להוריד את דף העבודה, לנסות לפתור אותו לבד כדי שתשלטו בחומר. זה מאוד מאוד יכול להקל עליכם במצב שאתם צריכים לפתור משוואה ריבועית. לכל תרגיל בדף העבודה, פתרון בווידאו באתר. בנוסף לכך, אם עדיין אתם נתקלים בבעיה, כנסו לאתר, תראו בדף הראשי את האייקון של הוואטסאפ. אתם יכולים לשלוח בוואטסאפ תרגילים לא ברורים, ואני אחזור אליכם עם פתרון מלא. ככה אתם תוכלו לקבל באתר הגורים פתרון המותאם אישית עבורכם. אני מאחל לכם המון בהצלחה ומקווה לפגוש אתכם באתר. להתראות.